שלום, אני ענבר גופר, אני עומדת בכיתה בית אחת בבית ספר שפנתה רחובות. כל לילה שאימא ואני אכלנו ארוחת ערב, צפינו בטלוויזיה החינוכית וראינו שרוצים לסגור אותה ב-14 לשמיני או ב-15 לשמיני. זה הרגיז אותי מאוד, אני לא רוצה שיסגרו את הערוץ. סיפרתי לאימא והיא הסבירה לי מה זה עצומה. אז החלטתי לקחת יוזמה ולעשות עצומה בבית הספר שלי ולהציל את החינוכית. אני וחבריי לכיתה החתמנו הרבה תלמידים ומורים. לדוגמה, בבית היה לנו את ערוץ לוגי מדעים, בעוד שהיה ערוץ מדעים. החברה עוד סגרה את התוכנית, לוגי עבר לחברה אחרת, ואז הייתי מאוד טובה, כי אני מאוד מאוד אוהבת מדעים. אך החינוכית היא של כולנו, ולא חברה, ולא צריך לסגור אותה. אני לא רוצה שיסגרו את החינוכית. נכון לרגע זה לא הוגש שום נייר ושום מסמך. חודשיים לפני סוף, לפני יום הסגירה, בעצם האוצר עוד לא הניח מתווה. דיברנו על מתווה, אבל עדיין עוד לא הונח על שולחננו. מבחינתי, ואני אגיד משפט אחרון, אני אומרת את זה בכאב מאוד מאוד גדול כאיש חינוך. אני חושבת שהסגירה של הטלוויזיה החינוכית זה באמת בכייה לדורות. זה הפסד גדול לילדים. מה אומר שר החינוך? רגע, איתן, אתה